מכיר אחד את השני. אז אני הייתי קצין בחיל האוויר, קצין גם בגולני גדוד 51. עסקתי עם טייס בארצות הברית, מדריך טיסה עם שמונה רישיונות טייס. חייתי את אמריקה במשך תקופה של 10 שנים, התעניינתי בנצרות, למדתי דתות, ולצערי גם עברתי תהליכים קשים של עבודה לנצרות, ותנימות ממש לדת הנוצרית, הפכתי להיות איפשהו קצת מומחה בתיאולוגיה הנוצרית. היום אני משתמש בזה בצורה הפוכה כדי להוציא יהודים מהנצרות, וזכיתי ברוך השם לעשות יחד עם יד לאחים עבודה להוציא יהודים בישראל, הכנסייה, להחזיר אותם בחזרה הביתה. אתה גם בוותיקה? תודה. היית גם בוותיקה? לא, בוותיקה זה נצרות קתולית, זה משהו אחר. הייתי מעורב בארצות הברית בנצרות פרוטסטנטית, אוונגליסטית, שני דברים אחרים. נכנס לניואנסים הקטנים, נצרות זה בכל מקרה לא משנה. זה הכל... כל פנים, בגיל 34 חזרתי חזרה לארץ והחלטתי לחזור בתשובה כבר בארצות הברית. הבנתי שאני טועה בדרך, הייתי מהכנסייה, התגרשתי, הייתי נשוי ללא יהודיה, ועברו מאז 24, 20, כמעט 25 שנים. למדתי אצל בית המדרש של הרב עובדיה יוסף, הרב דת. הרב עובדיה הצמיח אותי לרבנות, אחרי 14 שנים שלמדתי שם. אצל הרב יעקב הלל, קבר דוד כמה שנים מהכולל, וקבר רחל עדיין, חצות עד הבוקר בדרך כלל. ויחד עם זה זיכוי הרבים, אנחנו מתעסקים עם זיכוי הרבים בעבר עם ערכים, דרכי אבות בתוך הצבא, כי אני רוצה בתוך הצבא. תקופה מאוד ארוכה, שאולי 15 שנים, במהלך התקופה הזאת. 7 שנים חתום חוזה עם ערכים לשעבר, אחים עדיין מרצה מדי פעם בכל המשך ה-20 שנה האחרונות. משתדל לעשות תיקון לקלקול, תשובת המשקל מה שנקרא. ברוך השם יש לי 7 ילדים, אין ילדים גויים, אני חושב שאתם שואלים, יש לי ילדים נשוי, אז יש לך ילדים גויים, אין ילדים גויים, ברוך השם יש לי רק ילדים צדיקים, 7 ילדים. אני גר בת עין, בוואדי למטה למטה, ליד המעיינות של דוד המלך, באיזה קרבה. ומשתדל לעבוד את הקדוש ברוך הוא כל כמה שאני יכול. השאלה שלי, כדי שאנחנו נוכל באמת לקבל, לדבר על התקופה שלנו, ולהבין את התקופה, אז אני הייתי רוצה להתחיל קודם כל בצורה תורנית. אני לא הייתי רוצה להתחיל, אנחנו בבית כנסת, כבוד המקום, ספר תורה, הייתי רוצה להתחיל בצורה תורנית. יש גמרא במסכת סנהדרין שמספרת ששאלו תלמידיו של רבי יוסי בן קיסמא, מתי יבוא המשיח, מתי בן דוד בא? שאלה שכולם שואלים אותה, מתי יבוא המשיח? אולי הייתי אומר שאלת המפתח, מתי יבוא המשיח. ורבי יוסי בן קיסמא, לפי הקבלה, יש שאלה, למה שאלו אותו בכלל? מי אמר שהוא יודע? התשובה היא שאומר האריז"ל שבעצם מדובר בניצוץ של דוד המלך, שזה בעצם רבי יוסי בן קיסמא. אז אומר להם, אני לא רוצה להגיד לכם, מתיירא אני שמא תבקשו ממני אות. אז בי רש"י, שמי שמדבר בתקופת התנאים, אומר משהו על העתיד, הוא צריך לעשות איזה נס, איזה סימן שדבריו אמיתיים. מי אמר שדבריך אמיתיים? תוכיח. תראה נס, שודד מערכות טבע. הוא לא רצה, כי אומר רש"י, מכיוון שמי שעושה כזה דבר, אז מנקים מזכויותיו בעולם האמת. הוא לא רצה שנקים מזכויותיו בעולם האמת. הוא אומר, מתיירא אני שמא תבקשו מניות. הוא אומר, לא נבקש ממך. אבל תגיד לנו. אז הוא אומר להם, נתן להם את הסימן, והסימן הוא לכשיפול השער הזה, וייבנה, וייפול, וייבנה, וייפול,
ויבנה ויפול, ולא מספיקים לבנותו עד שבן דוד בא. טוב, זה משהו מסתורי כזה שלא כל כך מובן, איזה כתב חידה כזה שצריך להניח אותו, ותכף אני אספר לכם על כתב החידה הזה. מפענח אותו, אבל הוא ממשיך הלאה ואומר להם, העמיקו לי ארוני, שאין לך כל דקל ודקל בבבל, שאין סוס פרסי נקשר בו, ואין לך כל קדר וקדר בארץ ישראל, שאין סוס מדי אוכל בו תבן. אומר רשי שבמלחמת עולם, במלחמת גוג ומגוג האחרונה, עתידים פרס ומדי, הפרסים, לכבוש את בבל וללוקדה, ונמלאים כל ארץ בבל סוסים פרסיים. לכן, אין לך כל דקל ודקל בבבל שאין סוס פרסי נקשר בו, אין לך כל חניון וחניון בעיראק שאין טנק איראני חונה בו. תתרגמו את זה לשפה המודרנית, כי סוס זה בעצם הטנק של, של, של מטאפורה, כן, זה משל, אבל... ואחר כך ממשיכה של להסביר, ואין לך כל קדר וקדר בארץ ישראל שאין סוס מדי אוכל בו תבן, שעתידים פרס ומדי, לכבוש את בבל ולוקדה, ונמלאים כל ארץ בבל סוסים פרסיים, ומשם עולים על ארץ ישראל ולוקדים אותה. לא כתוב וכובשים אותה, כתוב ולוקדים אותה. הם כבר מנסים ללכוד אותה מכל מיני חזיתות, אם אתם שמים לב, יש להם שם את החזית הדרומית ואת החזית הצפונית, והם מנסים איפשהו לסגור על מדינת ישראל מכל מיני חזיתות. ומיד אחרי זה ממשיכה הגמרא ואומרת, אמר רב, אין בן דוד בא עד שתתפשט המלכות בכל העולם כולו 9 חודשים. השאלה היא איזה מלכות? אז כל מי שקורא את הגמרא הזאת ואת הרצף של הגמרא חושב שמדובר על האיראנים, עד שהאיראנים ישלטו 9 חודשים בכל העולם כולו. וזה לא נכון, כי זה מתוך ההקשר, כי אם דיברנו על זה שהאיראנים כובשים את עיראק, ואחרי זה הם עולים, ואומר רשי, מצפון תיפתח הרעה, מה אתה רואה? סיר נפוח אני רואה, ופניו מודות צפון. מה אתה רואה? מקל שקד אני רואה, כי שוקד אני דברי לעשותו. אז רגע, וזה נכון שזה מדובר על בית ראשון, אבל אומר רשי שזה גם מדובר על אחרית הימים. אז לכאורה, אם זה המהלך, ומיד אחרי זה אומר רב, בסמיכות, בהמשך דברי הגמרא, אין בן דוד בא שתתפשט המלכות בכל העולם כולו 9 חודשים, אז כולם מבינים שזה האיראנים. לא כך באמת צריך להבין את הדברים, מסיבה אחת, כי דברי רב הם מפורשים בש"ס במקום אחר. ופסוקים בחושך, תמיד בודקים, אם הם לא מבוארים במקום אחד, בודקים במקום אחר שהם מוארים, הם מבוארים. והם מבוארים במסכת יומא, בדף י' אמר רב, עתידה פרס שתיפול לפני רומא, 9 חודשים קודם ביאת משיח צדקנו. זאת אומרת, מי שישלוט ב9 חודשים האחרונים זה רומא. מי זה רומא? טוב, נדבר על זה. אבל למעשה דברי רב מבוארים שעתידה פרה שתיפול לפני רומי. הגמרא במסכת יומא אפילו מקשה קושייה ואומרת, איך ייתכן, דברי רב לא מובנים, איך ייתכן שהפרסים שבנו את בית המקדש השני, כורש, כה אמר השם לכורש משיחו, אתה תבנה את ביתי, והוא נותן את כלי המקדש לעזרא ונחמיה וכו', הצהרת כורש, אם מי שלמד את ההיסטוריה ונבחן לבגרות, אז איך ייתכן שלפרסים שיש להם זכויות, הם יפלו בידי מי שהחריב את בית המקדש? הרי הם בנו את בית המקדש, הם יפלו בידי הרומאים שהחריבו את בית המקדש? לא מסתדר, אומרת הגמרא, שואלת הגמרא. בסופו של דבר הגיעה הגמרא למסקנה, אם כן, גזירת מלך. אל תשאל שאלות, זה גזירת מלכו של עולם שעתידי מי שבנה את בית המקדש השני ליפול בידי מי שהחריב את בית המקדש השני, שזה מלכות רומא. מי זאת מלכות רומא שתשלוט 9 חודשים לפני ביאת משיח צדקנו? מאפיה עולמית, אבל תשאל. לא, שנייה, בוא נעשה את זה מסודר. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו. הגמרא בעצמה שאמרה, שרבי יוסי בן קיסמא שאומר לכשייפול השער הזה, ויבנה, ויפול, ויבנה, ויפול, ולא מספיקים לבנותו עד שבן דוד בא, תשימו לב, שער בראשי תיבות, מה זה? שלטון ערב רב. שער. או תהפכו את האותיות, רשע. למעשה ישנו איזשהו שלטון, שהוא נקרא שלטון הערב רב, ולמעשה הוא עתיד לשלוט בארץ ישראל על עם הקודש, כך אומרת הגמרא,
למעשה, כדי שאני אביא ראיה לדבריי, אז המשך דברי הגמרא מבוארים יותר, כאילו, אולי אני מנחש, אולי זה גימטריות, אולי זה פרפראות לחוכמה ולא בדיוק דבר מדויק, אז אם נמשיך לפי ההקשר, המשך דברי הגמרא הם ברורים לחלוטין. למה? כי המשך דברי הגמרא כתוב, אמר רבי חמא, אין בן דוד בא עד שתכלה מלכות הזלה מישראל. אומר רש"י, עד שלא תהיה להם לישראל שום שלטונות, אפילו לא קלה ודלה. זה גמרא. לא, שום מילה פה היא לא שלי. ממשיכה הגמרא, אין בן דוד בת שיכלו שופטים ושוטרים מישראל. ממשיכה הגמרא ואומרת, אין בן דוד בת שיכלו גסי הרוח מישראל. מה זה גסי רוח בלשון הגמרא? אנחנו קוראים להם היום בשפתנו יפי נפש. זאת אומרת, מי שחושב שיותר נוטה לכיוון האויב ופחות לבני עמו, המרחם על אכזרים, סופו שיתחזר לרחמנים. זה נקרא גס רוח בלשון הגמרא. ושוננו היום זה יפה הנפש, כן. מה כבודו, כבוד הרב, מה היית מצפה? אז מה, להרוס את השלטון? כאילו שלא, אז אולי נהרוס את השלטון, שלא יישאר שלטון, ואז נקרב את הגאולה, אולי, אולי זו דרך, או שזה הזהרה מפני שלא יהיה שלטון, זה הזהרה, אם לא תעשו ככה, אז לא יהיה שלטון, אם לא תעשו ככה. אולי זה הזהרה, כי לפי התיאוריה הזאת, אם חילה, לפי התיאוריה הזאת... תיאוריה של הגמרא. לא, תיאוריה של הגמרא. בסדר, לפי מה שאתה אומר, תיקח את זה את המקורות מאיפה שאתה אומר. לפי מה שאתה אומר, שיש שלא יהיה פה שלטון, לזרז את הגאולה, להביא את הגויים שישלטו פה. רגע, תן לי סיין. זה לא הזמן השאלה. אני לא נגדך, אני איתך, רגע. אחרי זה רבה. אני איתך. אז אולי להרוס את השלטון לגמרי. לא רלוונטי. למה לא רלוונטי? אני בתור רוצה... אתה לא תשמע, דברים שנוחים לך, גם שלא נוחים. לפי מה שאתה אומר, להרוס את השלטון לגמרי. אני אתן לך. לא נתת לי. זה לא הזמן, זה קריאות ביניים שיהרסו את כל הזמן. לא קריאות ביניים, אני חושב שאלה לגיטימית. שאלה שאלה, אני אענה לך. אתם סתם תוקפים, ואתם לא נותנים לזה, אני לא נותנים לזה כוח. בסדר, ניתן זמן לשאלות בסוף. בסוף, אבל שיהיה רצף של הרצאה ואחרת לא רואים כלום. זה לא נכון להגיד כך. יותר נכון לשמוע הכל, ואחר כך כבר לא יהיו לך שאלות. אתה יודע מה, אני לא שואל שאלות עד הסוף, אני רוצה לשחקה בסוף, תענה לי השאלות, בסדר? בסדר. בסדר, זה מה שאמרתי. אני מקווה שישמעו אנשים שישמעו. אז קודם כל, מה שאמרתי כרגע, שום מילה היא לא שלי, זה הכל דברי גמרא וציטוטים ממקורות. עכשיו, מה שאני אומר, זה... הגמרא עצמה, מה שאתה רואה, מההקשר, היא לא נותנת ציון מתי משיח בן דוד בא מאומות העולם. היא מדברת על השלטון בישראל. כשתכלה מלכות הזלה, ואומר, רש"י, לא תהיה להם ישראל שום שלטונות, אפילו לא קלה ודלה. שופטים, עד שלא יהיו שופטים, עד שיכלו שופטים ושוטרים מישראל, מישראל, זה לא... יותר מזה, קח את ספר דניאל. שבו מדובר על הקץ, ואני אגיד לכם למה, מה קורה. במסכת מגילה כתוב שיונתן בן עוזיאל רצה לתרגם את החמישה חומשי תורה, ניתנה לו רשות. אחר כך הוא רוצה לתרגם את הנביאים, גם ניתנה לו רשות. הוא רוצה לתרגם את ספר דניאל, לא ניתנה לו רשות. למה? לליבי גיליתי, לאבריי לא גיליתי. זאת אומרת, ספר דניאל מדבר על הקץ ובבחינת הלב. שם מדובר על ליבה של הגאולה, ושם... עכשיו שים לב מה קורה, דניאל עומד ושואל את גבליאל המלאך, עד מתי קץ הפלאות? הוא אומר לו, ככלות נפץ יד עם הקודש תכלנה כל אלה. אומר רש"י, כאשר יכלה כוחם של ישראל לפשוט בגדוד הנה והנה. איזה גמרא שמאלנית. תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני הכרתי את הדברים האלה, זה קשה לשמוע אותם. אבל כדאי באמת לקחת את חכמי ישראל התנאים שניבאו לפני 1500 שנה שעם ישראל יחזור לארץ ישראל ויהיה שלטון. כי יש פה נבואה והתגשמותה.
ושהשלטון הזה יהיה שלטון, כמו שאומר הרמק, רבי משה קורדוברו, מורו ורבו של האריז"ל, שלטון ריק מתורה ומצוות. הגאון מווילנה כותב בכל התור, חלק ב', פרק ב', דבר קשה. אבל כדאי לשמוע את הדברים הקשים. אנחנו יכולים לא לשמוע כלום, ויכולים להחליק אותה ולהכניס את הראש לתוך כמו בנות יענה, בטח יכולנו להגיד הכל טוב, אין אריה לידינו. אבל בואו אנחנו פשוט נעמוד מול האמת, גם אם היא קשה, ורק אחר כך נראה איך מתמודדים איתה. ובא הגאון מווילנה ואומר ככה, באחרית הימים, עם הקודש יהיה נתון תחת שלטון הערב רב. וגלות הערב רב היא הגלות הקשה ביותר. קשה מכל הגלויות. מה שהוא אומר, זה הערב רב, כל דרכיו, זה בעקיפין ואחיזת עיניים. והוא מפריד בין משיח בן יוסף למשיח בן דוד. הוא מזווג את ישמעאל ואדום, שזה השור והחמור. כן? לכן אסור לעשות כליים, כן? כליים זה שור חמור. או כאילו אסור לחרוש בשור החמור, יחדיו. כאילו, של הסיט, את הסיטרה אחת, את הזכר והנקבה של הסיטרה אחת, הוא מחבר, אבל הוא מפריד את הזכר והנקבה של הקדושה, את הקדת משיח בנושא משיח בן דוד, הוא נותן כוח לסיטרה, ובעצם מחליש את הקדושה. אומר הגאון מווילנה, שהערב רב הוא עיקר שוננו, חברותא של אליהו הנביא, מדבר איתכם על חברותא של אליהו הנביא, עיקר שוננו, ועיקר המלחמה היא בערב רב, ומי שלא נלחם את המלחמה הזאת, טוב לו שלא בא לעולם ונהפכה שלייתו על פניו, ולא יצא לאוויר העולם. יהיה מי שיהיה, כך כותב הגאון מווילנה, יהיה מי שיהיה, טוב לו שלא יצא, שלא נברא, כותב, אתה מדויק, טוב לו שלא נברא. מה, אתה אומר את זה על כל הרבנים? רגע, כן, לא נלחמים בהם. הוא גם אומר, חבר'ה, יהיו לכם, זה הרצאה שהיא מסעירה את הדמיון, אוקיי? היא לא הרצאה רגילה, לכן אני כבר אומר לכם מראש, אם יש לכם ככה, פתאום אתם נכנסים לאיזה לופ, תשמרו את זה, בסדר, זאת המטרה גם כן, אבל אם תתפרצו אז תהיה בעיה, צריך להתאפק קצת. זאת אומרת שאנחנו מבינים שאנחנו נמצאים באחרית הימים, ובאחרית הימים יש ממשלה ריקנית מתורה ומצוות, ואומר, כפי שאומר אומר הגאון מווילנה, שמי שלא נלחם, ממילא נעשה שותף, ויהיה מי שיהיה, טוב לו שלא נברא. זה המילים של חברותא של אליהו הנביא, לא אני אמרתי. אני, תשאלו אותי, אני הייתי ממלא מקום סגן מפקד טייסת בחיל האוויר. תבינו שכשאני מפגש עם החומרים האלה, הם חומרים קשים לי. זה לא שאני הייתי צריך לעשות סוויץ'ליק שישר לדברי הגמרא ולהשקפת העולם של הגמרא ולעשות תשובה על מה שאני חושב, כן? על מה שאני תופס, אבל כך הם דברי הגמרא. איך שיפול השער הזה ויבנה ויפול ויבנה ויפול ויבנה ויפול ולא מספיקים לבנותו, אנחנו כבר רואים כבר את הדעיכה של השלטון, אנחנו רואים פה נופל, קם, נופל, קם, נופל, קם. ייתכן מאוד שלא יספיקו לבנות ממשלה עד שבן דוד בא. אמן. מה שאני רוצה, אני רוצה לחזור חזרה. אני רוצה להיות תורני. אז לכן אני אספר לכם הרבה דברים על העולם. אנחנו נדבר על האילומינטי ועל הפרימייסון ועל הבונים החופשיים ועל תוכניות הדילול, אבל בואו נהיה עם השקפת עולם קודם כל תורני. אז דבר ראשון, אני רוצה להגיד לכם, כמו שאומר רבי אברהם אזולאי, שהוא בעצם הסבא רבא של החידה. קובה אלוקי, חסד לאברהם. רבי אברהם אזולאי. הוא כותב, זה היה מאוד קשה. הוא אומר שאם הגאולה תהיה במידת הדין, אז רק 7,000 איש שלא קראו לבעל, שלא עבדו עבודה זרה, רק הם יראו פני משיח צדקנו בחיים חיותם. אז זה נשמע קשה מאוד. רק 7,000 איש. אומר שכשיבוא מלך המשיח ויגיע זמן תחיית המתים ויחיה את שאר המתים שמתו, שגם הם צדיקים, גם חלק מהם צדיקים, כן, גם אם זה תחיית המתים אז הם צדיקים, אז ישאלו אותו הצדיקים האלה שמתו, מה ההבדל בינינו לבינם? למה הם קיבלו אותך בחיים חיותם ואנחנו צריכים למות?
אמר להם משיח בן דוד, הם לא עניין אותם כל כסף וזהב שבעולם. לא עניין אותם חומר. אבל אתם עניין אתכם כל כסף וזהב שבעולם. הרי כתוב לכם מפורש בנביאים, וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב, הקדוש ברוך הוא בוחר אותנו, האם אנחנו עובדי אלילים, עובדי כסף וזהב, או עובדי הקדוש ברוך הוא. אז הם לא עניין אותם כל כסף וזהב שבעולם. עכשיו, אני אגיד לכם כך, הוא ממשיך הלאה ואומר דבר מאוד מאוד מעניין. הוא אומר שכאשר נשא שלמה, שהוא בן דוד, נכון? את בת פרעה, נעץ גבריאל קנה בים והקים כרך של רומי. רומי זה קרתא מרדתא נוקבה דסיפרא, עיר השדים, זה למעשה הוותיקן. והיא קמה בגלל מה? יש הייתה אחיזה במלכות בית דוד, כי שלמה המלך נשא את בת פרעה, ולא הרבה לו נשים, ולא הרבה לו סוסים, ולא הרבה כזה דבר, שלא השיב את המצרים, אז זה התורה פסקה, נכון? הוא הרבה לו נשים. אני אסביר את שלמה המלך, זה לא בדיוק מה שהם חושבים, הוא לא כל כך אהב נשים, זה לא בדיוק העניין. זה לא נבע מחמדת נשים, זה נבע מרצון לתקן עולם ולהכניס את אלופו של עולם לתוך המלכויות, כי בתה רשע אז לגופה, להכות את הנחש בראש. אם המלכויות מקבלות את אלוקים, אז העם הנוהה אחריהם, אז הוא רוצה את התיקון האלף, להכניס את אלופו של עולם. אבל לא משנה, הוא חשב שזה לא נוגע אליו, הציווי האלוקי, זה נוגע לכל מלך רגיל, אבל הוא בן דוד, הוא יעשה את התיקון של העולם. ולמעשה מה שקורה זה שלעתיד לבוא, עתיד מיכאל הוציא את הקנה, רומא עתידה לשקוע במצולות, וכל כסף וזהב שהיא אספה כשהיא שלטה בכיפה, שנמצאים במרתפי הוותיקן היום. ואני יכול לומר לכם שאני מכיר מישהי שקיבלה מהאפיפיור הקודם, מבנדיקטוס, אישור להיכנס למרתפי הוותיקן, ובמשך חודש ימים היא הייתה עם... קולנועית, הסתובבים קולנועית חודש מרדפי הוותיקן, והיא לא נכנסה לכל המקומות. לא נתנו לה להיכנס לראות את כלי המקדש, אבל אני מכיר אותה אישית, היא איזה דוקטור בת 80, גרה בתל אביב. כל האוצרות שהיא בזזה ברחבי העולם נמצאים שם כשהיא שלטה בכיפה, ולעתיד לבוא הכל עומד לצוף, כולל כלי המקדש שנמצאים במרתפי הוותיקן, והתגלו בנמל יפו. אז אולי... לא, תשמעו טוב, אתה המשך. אומר רבי אברהם אזולאי שלעתיד לבוא משיח בן דוד לוקח את כלי המקדש, זה כמו ממש ביזת הים, כי מה שהיה הוא שיהיה זה חותמו של הקדוש ברוך הוא, יהיה אשר יהיה. אתה רוצה לדעת מה יקרה לעתיד לבוא? כי ממצרים הראינו נפלאות. מה שקרה במצרים, אני רואה, זה שער רוח הקודש, יהיה אשר יהיה. כן, זה, אני הייתי איתכם בגאולה הראשונה, אני איתכם בגאולה השנייה. זה בדיוק אותו שטנץ, אותו דבר. מה שקרה הוא שיקרה. ולכן גם תהיה ביזת הים. אתכם שואל, אז איך תהיה ביזת הים? הרי הייתה ביזת הים, אז צריכה להיות ביזת הים. כן, הוא מתבסס גם כן על הפסוק במיכה, בפרק ז', שאומר, כי ממצרים הראינו נפלאות. יבושו כל הגויים מכל גבורתם, ישימו יד על פה. אוזניהם תחרשנה, ולחכו עפר כזוחלי ארץ. כן, הם יראו את מה שיקרה עם העם היהודי, הם פשוט ייכנסו לפאניקה. הם יגידו, רגע, חשבנו שאלוקים נטש אותם. הוא עזב אותם, בגלל זה הם סובלים. לא, טעינו. הם חשבנו, כן, ובאיזשהו שלב זה זעזע אותם. חשבו שאלוקים נטש את העם היהודי, ולכן הוא בחר בנצרות, או עזב את העם היהודי, או בחר באסלאם, ופתאום, לא, אין מקום לדתות האחרות, לא היה אישור להוצאת מרפסת בתנ"ך, כאילו לא נצרות ולא אסלאם, כאילו נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, כאילו אדם הוא לא ינחם, עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו, ואני זאת בריתי אותה, אמר השם רוחי אשר עליך, דברי ששמתי אופיר על אור שם פיר, מפי זרח ומפי זרע זרעך, אמר השם אתה ועד עולם, נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר, ולא יתוש השם עמו ונחה אותו לא יעזור, הרבה פסוקים, פשוט לא שמו לב, הם לא קראו טוב. מה לעשות? דיסלקטים, נוצרים גם... לא קראו את התנ"ך כמו שצריך, אז הם לא שמו לב שיש פסוקים שלא מאפשרים הוצאת מרפסת, סליחה, בניית קומה שנייה על הדת היהודית, אחרי שהם כבר קיבלו את הדת היהודית. אבל מה שאני רוצה לומר זה... בסופו של דבר, מה שאומר רבי אברהם אזולאי זה שהוא ייתן, המשיח בן דוד ייתן את כל הכסף והזהב הזה שנמצא, שיצאו בנמל יפו, לצדיקים שכסף וזהב עניין אותם. רגע, מה, אז אולי כדאי להיות מהצדיקים האלה, לא? שכסף, בסדר, אז נמות ונקום.
לא, הוא אומר, צדיקים שלא הגיעים אותם כסף וזהב, הם כבר הופכים להיות משהו אחר. הם עוברים טרנספורמציה, יעופו ולא יגעו, יעלו עבר כנשרים, הם יכולים להיות מלאכים. זה משהו אחר. יש צדיקים שהפכו להיות מלאכים, והפכו להיות, יעברו טרנספורמציה וסנטיפיקציה ומשהו כזה, שהגוף שלהם פתאום הופך להיות משהו כמו רוחני. אור. כמלאכים, כמלאכי השרת. ויש צדיקים שבאמת המשיכו לחיות את ההוואי של העולם הזה, ויהיה להם הרבה כסף וזהב של העולם הזה, כי זה מה שעניין אותם. הכל לפי הרמות של, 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 של הצדיקות שלהם. אני רוצה לחדד לכם את הדברים. תראו, לפי חכמי הקבלה, וכל מי שטיפ טיפה נגע בקבלה יודע, שהקדוש ברוך הוא מעריך הפה, אבל הוא גבי דילה. גובה את שלו. וכל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, ותרו מאב. למה? כי אלוקים אמת. אלוקים אמת. לא יכול לוותר. אז פשוט מאוד, הוא צריך לזרוק עליך סלע, אז הוא לוקח את הסלע הזה, הוא גם מרחם, אז הוא פשוט מפורר אותה וזרוק לך ככה. אין דור שאין בו מעונה של חטא העגל. אין דור. למה? כי חטא העגל הוא חטא נורא והיום. אז פשוט הקדוש ברוך הוא מפורר לנו את הסלע הנורא הזה, כי אחרת הוא היה משמיד את עם ישראל. הוא לוקח את זה, פשוט זרוק אלינו סלע קטן כל פעם, כן? זה במידת הרחמים, בי"ג על מידות הרחמים. אבל, אומרים לנו חזר ככה, כשמבריאת העולם, מבריאת העולם, עד מתן תורה, כן? בו' בסיוון, הקדוש ברוך הוא התנהג ביג מידות, י"ג על מידות הרחמים שלו, כלפי כל האנושות. ואז הוא ראה את הדורות הולכים ומכניסים לפניו, דור אנוש, עם עבודה זרה. דור המבול, דור הפלגה, דור סדום והמורה. הקדוש ברוך הוא בשום שלב זנח את אומות העולם מהתוכנית של הגאולה. יעקב בחר לויה ישראל לסגולתו, והחליט לתת לעם ישראל את התורה. זנח את אומות העולם. ועכשיו כשהוא לוקח את אומות, את עם ישראל, נותן להם את התורה, אם הם לא היו חוטאים, מה היה קורה? בחטא העגל, מה היה קורה? משה רבנו הוא המשיח, עם ישראל הופכים להיות כולם כמלאכי השרת, המוות היה פוסק, התוכנית של הלוחות הראשונים, הלוחות הראשונים לא היו נשברים, משה רבנו מכניס אותם לארץ ישראל, בונה את בית המקדש, הסתיימה ההיסטוריה. לא, נגמר ההיסטוריה. אבל, מה שקרה זה שאנחנו פשוט עכשיו נמצאים תחת התוכנית של הלוחות השניים. נשברו הלוחות בעקבות חטא העגל, מי יחטיא את עם ישראל בחטא העגל? הערב רב. כל חטא במהלך ההיסטוריה יהיה על ידי הערב רב, והקדוש ברוך הוא יעניש את עם ישראל במהלך ההיסטוריה בגלל חטא העגל. כן? שימו שגרמו הערב רב, אבל למעשה, מכיוון שעם ישראל נמשך אחריהם, כל הזמן מתפתח אחריהם, והערב רב מסית אותם מהקדוש ברוך הוא לעבוד אלילים, או לעבוד דברים אחרים, אלוהי כסף ואלוהי זהב, או כל דבר אחר. אז לכן, עם ישראל נהנש במשך ההיסטוריה. הקדוש ברוך הוא עכשיו מעריך הפה וגבי דילה כלפי עם ישראל נותן יג מידות, י"ג מידות ומעריך הפה עד ביאת המשיח. אז י"ג מידות ועוד י"ג מידות, כמה זה בסך הכל? 26. 26 שם הוויה, ככה שמנהיג את העולם, בשם הוויה. 26, יג מידות עד מתן תורה לכל האנושות, ואחר כך יג מידות דווקא כלפי עם ישראל. עכשיו שימו לב, אנחנו לקראת סוף ההיסטוריה, לקראת סוף, ליד ביאת משיח צדקנו. אנחנו חייבים לתקן את חטא העגל. ואם לא, אז פשוט מאוד, הגאולה תהיה במידת הדין. ומה זה חטא העגל? מה, וכי יש עבודה זרה בדורנו? מה אומר רבי אברהם אזולאי, כל מי שלא קרא לבעל? רבותיי, יש עבודה זרה בדורנו. אנשים לא יודעים מה זה עבודה זרה בדורנו. אם אני אגיד, אז הם יכעסו עליי, כי יכול להיות שבאמת הלב שלהם נמצא שם מזמן, והתבלבלו מזמן, ויגיד לכם, פשוט מאוד. אני רוצה שאתם תבינו שיש עדיין עגל זהב בדור שלנו. ועגל הזהב של הדור שלנו, זה מה שחז"ל אומרים, זה מדינת ישראל. וכל הערב רב חוגגים מסביב, והם מושכים אותנו כל פעם לחטוא בחטא העגל. אנחנו צריכים לעשות תיקון לחטא העגל. התיקון הזה, אם אנחנו נתקן את חטא העגל, אנחנו נוכל להינצל.
שהגאולה תהיה בחסד ורחמים, ולא במידת הדין. עכשיו, אני אגיד לכם עוד משהו. זה נכון שחטא העגל זה חטא אחד, זה חטא של עבודה זרה וכו', אבל קשה לנו מאוד לחשוב ככה. אנחנו התחנכנו אחרת, הרמנו דגלי את הדגלים ביום העצמאות, קשה לנו לחשוב ככה, זה לא... תשמעו, גדלנו אחרת. אני אגלה לכם סוד קטן. מדינת ישראל זה לא מה שאתם חושבים. ובואו אני אספר לכם את הסיפור האמיתי שהסתירו ממכם במשך כל השנים. בואו נתחיל מההתחלה. למעשה, שבתאי צבי, ב-1666, מכירים את השחקנים, את הזמרים שעושים לכם ככה וככה וכל התנועות האלה, כן? מכירים וככה ו... 666, 666. ב-1666 תיקן ברכה. הברכה שלו הייתה כך: ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, מתיר כל האיסורים. גמר על התורה. שבתאי צבי החליט למחוק את התורה מעל פני המפה של ההיסטוריה של המין האנושי. השאלה היא, רק לא מובן, הוא טען שיש עידן חדש, עכשיו התחיל העידן החדש, זה ניו אייג', שמעתם את המושג הזה, הניו אייג', העידן החדש? אז למעשה הוא החליט שזהו, לא צריך לשמור תורה מצוות יותר, לא צריך לשמור שום דבר. זהו, הכל בטל ומבוטל. התורה בטלה ומבוטלת, התחיל עידן חדש. אבל זה קצת לא מובן, כי שבתאי צבי התאסלם. ואיך אתה מתאסלם, אם השם לא נתן תורה במעמד הר סיני, אז גם אסלאם הם, כאילו, הם רק בונים בקומה שנייה לקומה הראשונה, כאילו, בונה, אז אין אפילו יסודות לאסלאם, ולא יסודות לנצרות, ולא, כי היהדות היא הבסיס, הם הדתות המונותואיסטיות. הנצרות והאסלאם נחשבים לכתף ימין וכתף שמאל. כן? כך הם תופסים אותם, כי הם יצאו מתוך התנ"ך. אז רבותיי, תדעו לכם ששבתאי צבי היה איש מתוחכם מאוד, משיח שקר, שרצה להתאסלם לא בגלל שהוא מאמין באסלאם, אלא כדי למחוק את המוסר היהודי שהשפיע על האסלאם. הם רצו למחוק את המוסר היהודי מהעולם, את התורה מהעולם, כי הם ידעו שהמוסר היהודי נכנס לאסלאם ולנצרות, ולכן, אם תשימו לב למי שלמד את ההיסטוריה, יעקב פרנק, 100 שנה אחרי זה, ממשיך דרכו, הפרנקיסטים, שמעתם על הפנקיסטים? פרנקיסטים, כן, הפרנקיסטים, רבותיי, יעקב פרנק ממשיך דרכו של שבתאי צבי. איך הוא ממשיך דרכו? הרי הוא התאסלם, הוא התנצר עם 1,000 משפחות יהודיות. אז אם היה צריך להמשיך דרכו, היה צריך להתאסלם. לא, התשובה היא לא. הוא ממשיך דרכו, הוא רוצה למחוק את המוסר היהודי בתוך הנצרות. ושבתאי צבי רוצה למחוק את המוסר היהודי בתוך האסלאם. ורבותיי, יש עוד ראש חץ של השבתאות, ומי שלא למד את זה כל כך טוב עד הסוף, יש ספרים שלהם שנכתבו בעניין הזה. הם לא היו מזכירים אותם, הם נמחקים מעצמם. אבל מי מזכיר אותם בכלל? את מי? מי מזכיר אותם? ההיסטוריה במדינה בכלל, מי מזכיר אותם? אולי לא החילונים ולא הדתיים, מי מזכיר אותם בכלל? הם נגמרו, התאדו מהעולם, הנבזים האלה. התאדו. שנייה. חכה עד הסוף. חכה, לסוף תראה שלא התעדו, הם הבעיה הרצינית שלנו היום. רבותיי, שימו לב, ראש החץ השלישי זה ההשכלה שהחליטה להישאר בתוך היהדות ולמחוק את המוסר היהודי מתוך היהדות. יש לכם 3 ראשי חץ. 1, יש 3 דתות מונותואיסטיות, 3 דתות גדולות, כן? ראש חץ 1 התאסלם, זה שבתאי צבי. יש את יעקב פרנק, את הפרנקיסטים, שהוא התנצר עם 1,000 משפחות, אחרי הוויכוח הגדול שהיה לו, וראש חץ שלישי, זה השכלה. ראשי המשכילים, עד היום אתם יכולים לראות באינטרנט, אתם יכולים לראות שיחות של כל מיני אנשים מראשי הציונות, שבעצם מעריצים את שבתאי צבי, את הדמות שלו ואת המפעל שלו, של שבתאי צבי. הם לא מתייחסים אליו כאל, כמו שאנחנו מתייחסים אליו כאל משיח שקר, לא. מי מהם מתייחס אליו? מי מהם מתייחס אליו? לא ראיתי, אני רואה, מסתכל באינטרנט ורואה ושומע הרבה הרצאות, לא שמעתי מישהו מתייחס אליו. ראיתי בקשר, אשלח לך מה שאתה רוצה, אשלח לך את זה, אין בעיה. אני אלך שם.
אני לא נגדך, אני איתך, שלא תראי אותי לא נכון. אני איתך, אני פשוט רוצה להבין. אני בעיין תהיה נגדי גם כן. אני רוצה להבין. גם אם אתה נגדי וגם אם אתה בעדי, אני אתן לך את כל החומרים אם תרצה אחר כך כהרצאה. תן לי כרגע לפרוס יריעה. אולי אין תשובה? כרגע אין לי עניין לתת תשובה. כשאני רוצה לתת תשובה, אני אתן תשובה. שיהיה לך תשובה, תן לי. לא, יש לי תשובה, אני לא רוצה לתת. טוב, אני אמתין לסוף, אין מה. בסדר? יש זמן לכל דבר. אין מה, בסדר. שיהיה הסדר הטוב. אז אני אקורא אותך לסדר, גם אתה פטיש, טרח. בסדר. כי אין לי את הפעה הנוכרית, אז ברוך השם, שאתה דבח שלא להכניס. טוב, תראו, אני רוצה לחזור. עכשיו אני רוצה, אחרי שנתתי לכם טיפה את ההסבר הזה, תבינו, מה שקרה עם ההשכלה, בסופו של דבר, הם כן, כולכם מכירים את מנדלסון, שדיבר על זה שיהיה יהודי בביתך, ואדם בצאתך, ושברלין היא ירושלים, לא צריך יותר להתפלל על ירושלים, ומחקו מסגורת תפילה, ולאט לאט לאט, בסופו של דבר מה שקרה זה שהם הפכו להיות גרמנים גאים, הם רצו להשתלב באקדמיה, רצו להשתלב באוניברסיטאות, ויותר מזה, למעשה הראשי המשכילים יצרו בסופו של דבר מצב שבו אנשים, היהדות נחלשה כל כך שהתחילה הקונסרבטיבה. קונסרבטיביות זה רגל אחת החוצה מהיהדות. אחר כך הרפורמה, זה כבר רגל אחת פנימה לתוך הנוצרות, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני אקרתי את הרפורמים, אתה יכול לשלם 200 דולר בארצות הברית, מחתנים אותך יחד עם הקובר והכנסייה, סבבה, אתה יהודי, אי גויה, זה בסדר. יום כיפור, אני גרתי עם אנשים רפורמים סביבי, חצי יום צמים להזדהות עם העם שלך, כי גם הסקוטים יש להם, זה משהו לאומי כזה. לסקוטים יש שמלות משובצות, והם מחצצרים מחצוצרות כאלה גדולות, כן? אז הם מזדהים עם הלאום. אז גם הם מזדהים עם הלאום, אבל זה דת חברתית. זה לא, יש אלוקים, אין אלוקים, זה בכלל לא מעניין אותם. 40% מהרבנים הרפורמים לא מאמינים באלוקים. ליל הסדר של רפורמים, אתה יכול לראות גם מצות וגם פיתות, ומי שרוצה פיתה, מי שרוצה איזה, הם גם בכלל, כשלעצמם הם חוגגים גם את הקריסמס וגם את חנוכה, גם את היוונים וגם את המכבים. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה. בקיצור, זה רגל אחד פנימה כבר לתוך הנצרות. למעשה משם בסופו של דבר יוצאת הציונות, ואני כבר לא מדבר על הציונות הדתית, כי הציונות הדתית ורב קוק, הרב קוק הוא איש צדיק מאוד, ואני כבר לא מדבר עליו חס וחלילה, אני לא נכנס בכלל לגבי הציונות הדתית, זה משהו אחר לגמרי, נכון, הם התייחסו אחרת, אבל אני מדבר איתכם כרגע על מה הציונות החילונית נשענת. הציונות החילונית, תסתכלו לרגע מזה, הרצל, תתחילו לראות מי הם ראשי הציונים, ואתם תתחילו להבין שהרצל בכלל היה נוצרי מאמין, הוא חגג את, גם משנתו האחרונה, 1904, את הקריסמס, הבן שלו, הנס, התנצר, למד כמורה, התאבד אחר כך, גם הבת שלו התאבדה, כן? הרצל כשלעצמו יצר קשר עם פאוס העשירי, וביקש עם פאוס העשירי שיעזור לו להקים מדינה, הוא כותב לו, אנחנו הדור הישן נחזיק באמונת אבותינו, אבל את הדור החדש כבר נגדל אותו ישר לתוך הנצרות. אנחנו, הרבנים, נלך בראש הקהילה, ולמדינה,